בעיגול האדום, זאת אני. מה? תחילת זאת את? חיים לא הייתי עם זה. הייתי ילדה פעם? שמחה כזאת. אכן הייתי ילדה שמחה, דוקי. ועודני. האמת היא שאני ממש אהבתי לגדול בקיבוץ. מבחינתי זה היה המקום הכי נפלא בתבל. אז למה לא נשארת? כשהשתחררתי מהצבא, לא רציתי יותר לחיות בקיבוץ ועברתי לחיות בעיר. סבתא שלי גרה בקיבוץ, וזה ממש כיף לבקר אותה שם. יש להם בריכה ורפת וטרקטורים שאפשר לטפס עליהם. מלא גינות. אכן כן. מה לא התאים לך בזה? בזמני היו בקיבוץ דברים, כשהתבגרתי, חשבתי שהם פחות מתאימים לי. למשל, אני ישנתי כל ילדותי בבית ילדים, שאינה משותפת. ילדים אז בכלל לא ישנו ולא אכלו עם ההורים. כשחשבתי על ילדיי שלי, אמרתי, זה לא מתאים לגדל את הילדים ככה. למרות שאני כילדה מאוד נהניתי לחיות שם, בדרך כלל. דווקא נשמע לי ממש כיף. לישון כל הילדים ביחד, בלי שההורים יציקו. רק את תלחר לי באוזן. תדעו לכם גם שלא היה אז בקיבוץ רכוש פרטי. היה רכוש משותף. הכל היה של כולם. שיש בזה משהו נורא יפה, אידיאולוגית. זה נהדר. לא רבים, כל הילדים, לא, זה שלי, זה שלי. אני לא מבינה איך הסכמת שיגעו לך בבגדים שלך. ההורים לא ראו את הילדים בכלל? לא, ראו, כן. כל יום, שעתיים. כל יום, אחר הצהריים. בחגים ובסופי שבוע. זה היה יכול להיות ממש כיף עם עיני שונות. כל לילה באותו החדר, לא? יולי? יולי? לגמרי שכחתי. אפי, נכון? בואי, מתוקה. אני תומר. אני בן קיבוץ שדות. נולדתי כאן. ונראה לי שתשתלבי מצוין אצלנו. קחי תפוח בינתיים. תחילת מהמזכירות תכף תגיע לקחת אותך לבית הילדים. יואו! אני כאן! בוקר טוב לכולם! קום בחורה צא לבצע לעבודה, קוקורי קוקו קרא תרנגול, קוקורי קוקו קרא תרנגול. קדימה יובל, יש יום אור בפנינו, המון דברים להספיק. כל הכבוד קשת. דותן, בסוף יהיו לך פשפשים שם. נו, ולהם לא מגיע מקום לחיות בו? מה קרה, אופק? התעוררתי באמצע הלילה. היה לי סיוט נוראי. קראת למישהו? צלצלתי באינטרקום, אבל אף אחד לא בא. אני לא יודעת, אולי האינטרקום לא עובד. אבל היה צלצול. יש לי 4 בתי ילדים לסייר בהם במהלך הלילה, ובפעוטון לא הפסיקו לבכות. הייתי יותר שם, סליחה. רציתי את אמא שלי, לא אותך. אמא שלך צריכה לישון, כי כמו כולנו היא יוצאת מוקדם בבוקר לעבודה. אני מציעה, בוא נשכח מהלילה ונתחיל בפעילות. היום לא מחכה לאף אחד. כל הכבוד, קשת. אם יהיה לך חלום רע, תעיר אותי. אני אהיה איתך. נו, מה זה? כולם ביחד, בבקשה. קדימה. 3 ו4 ו5 ו6 זה דור ו... מי זאת? את ממש מוזר. מה היא לובשת?
בוקר טוב לכולם, בוקר טוב חיימון. אפשר לבקש הפסקה לרגע? רגע, וסליחה, מה אתה עושה פה בכלל? לפי סידור העבודה שלי אתה אמור להיות ברפת ולא בהתעמלות. זה. חפצי בה. נדבר על חפצי בה במשרד בבקשה. טוב, שוב שלום לכולם. אני רוצה להכיר לכם את אפי, ילדת חוץ שמצטרפת אלינו לקיבוץ, כי ההורים שלה יצאו לשליחות לכמה שנים בשירות המדינה, והם רוצים שהיא תתחנך ותגדל איתנו פה בקיבוץ, עם הערכים שלנו, ולכן נקבל אותה יפה. יולי, את תקחי אותה תחת חסותך ותעזרי לה להתאקלם. אפשר אולי ביצת עין? אמא שלי תמיד עושה לי כזה פרצוף מחייך עם חתיכת גמבה. נעשה לך, אבל שישאר בינינו, בסדר? מה זאת אומרת? סליחה, מה זה נעשה לך? שיום ראשון היום. זה יום של ביצה קשה, לא ביצה רכה, ובטח שלא ביצת עין. תארו לעצמכם בעולם, בסדר? שפתאום מישהו קם בבוקר ואומר, אפשר ביצת עין עם חיוך? או נגיד מקושקשת עם בצל ירוק? אפשר בבקשה אומלט עם פטריות בגבינה צהובה? גבינה זה... בלתי נתפס. אוקיי, אז אפשר אולי גבינה צהובה במקום הלבנה? חברה ענת, זה היום הראשון שלה. אולי נוותר לה? שתהיה לה נחיתה רכה. בדיוק. שום נחיתה רכה ושום ביצה רכה. אני אפריד ביניכם, למה אתם מצוותים אתכם ביחד? אני לא מבינה. יולי, תגידי לה בבקשה שאין פה מפונקים. כולם כמו כולם. לא נורא, יהיה בסדר. גם ביצה קשה זה טעים. אתם עושים את זה? אלא מי? פה מחנכים לעצמאות. אפי, זה בונה אופי וזה נותן תחושת ערך עצמי. את תרגישי הרבה יותר טוב עם עצמך. תראי. קדימה. תנקות. השמלה הזו. רגע, אבל זה שלי. מה זה שלי? אין שלי פה. כל פעם משותף. כן, אבל אני עוד לא לבשתי את השמלה הזאת. אפילו פעם אחת. יש, איזה כיף. מלא זמן לא לבשתי משהו חדש לגמרי, מהחנות. רגע, אבל אני בדיוק קוראת את הספר הזה. בסדר. למרות שאני קוראת ממש מהר. את יכולה לקחת גם מהספרים שלנו. תראי, שם ספרייה שלמה. ואת יכולה גם לרכוב על האופניים של כולם. אין לך אופניים. היו לי בבית. גנבו לי אותם. פה אף אחד לא יגנוב לך, כי זה כאילו גונב גם מעצמו. וגם הצבעים זה של כולם. הבאת טושים? אבל בגדים זה לא טושים. יש לי בגדים ממש מיוחדים. שלכם? זה נחמד, אבל זה די נראה אותו דבר. בקיבוץ זה אחרת. אף אחד לא מיוחד. דור! השמלה הזאת ממש יפה. זאת הפיג'מה שלי. השמלה שלי לא קיימת פה. תתרגלי. מה קורה? קיטר, נחתם? קדימה, צריך לצאת לעבודה. אתם עובדים? מה נשמע? אם מישהו שואל, תגידי שהלכתי לחדר כי לא הרגשתי טוב אז. אתה חולה? אתה יכול להגיד למחברים שלנו. אני לא רוצה להפריע להם. כאילו, רוב הסיפורים לך שהם לא שימו לב שהלכתי. תגידי, אפילה, כבר שיבצו לך משפחה מאמצת פה בקיבוץ? לא אמרו לי. מה זה משפחה מאמצת?
כבר יש לי משפחה, אני לא צריכה עוד אחת. כמובן, לא, זה לא דבר רע, מתוקה. ילדים שמגיעים לכאן והם רחוקים מההורים שלהם, הקיבוץ דואג להם למשפחה מאמצת. זה דבר נפלא שיש לנו פה. כן, טוב, אל תדאגי, אני בטוח שימצאו לך מישהו. גם לי יש תחושה. אנחנו תקפלו, אנחנו נהיה שם. מסכנה, מה את אומרת? שלום אופק, לאן אתה הולך? שעה 3 זה לא זמן לטיול בשבילים. שכחתי סוודר בבית ילדים וקר לי. הבית ילדים זה בכיוון השני. חוץ מזה, שנייה רגע, איפה אופק משובץ לי? במכבסה. משובץ במכבסה בכלל, יש שם 100 סוודרים במידע שלך, שהרגע יצאו מייבוש. הלך להורים שלי. הביתה. אני מתגעגע אליי. ההורים שלך ישנים בין 2 ל-4, אתה יודע את זה. הם עבדו מ-4 לפנות בוקר בלול מטילות. שמעתי שטובית, זאתי מהקרבולת שחתוכה קצת, היה לה ממש קשיים בהטלה. בסדר, הם עדיין היו שמחים שאני באה. ברור שהם היו שמחים, אבל הם עכשיו צריכים לנוח, ואתה צריך להיות עם שאר הילדים. זה דרכו של עולם. אם נהפוך את דרכו של עולם והורים יטפלו בילדים בשעות הצהריים, לא יהיה להם כוח לבנות את המדינה. אתה רוצה שלא יבנו את המדינה, אופק? עוד מעט הם יקרו עם השלב שטונדה שנץ שלהם, ותלך עליהם. עכשיו, תחזור למכבסה. מי שם במשמרת עכשיו? מיכה ומישל. זה חברים טובים, מה? גם תמיד יש להם את הריח ביסום הכי טוב לבגדים. יש להם טעם טוב. איזו הפתעה, ואת לקחת את אופק? הקדמת? קצת, אני מתגעגעת אליו. כן, אבל עושים את הילדים רק ב4, עכשיו 3:30. 3:29, אם נדייק. אני יודעת מה השעה, אילנה. אני באתי לקחת את הילד שלי חצי שעה יותר מוקדם, זה אפשרי? את יודעת איזה בלגן זה יהיה אם כל הורה יבוא לקחת את הילד שלו מתי שבא לו, נכון? את אמנם לא גדל בקיבוץ, התחתנת עם תומר החתיך שגדל איתי פה. הכרת אותו בצבא, רשמת אותו, הכל טוב, אני לא מקנה, זה לא שבניתי עליו, אבל הנהלים לא חדשים לך. אוספים את הילדים ב4. אוקיי. בזמן להשכבה. אני בטוחה שבקרוב מאוד תימצא לך משפחה מאמצת. בינתיים את יכולה לנוח כאן, או אולי ללכת לפינת החי. כבר היית שם? בדיוק נולדו שרקנים חדשים. את אוהבת שרקנים? זה המכרסם האהוב עליי, שנראה לך איפה זה? לא, זה בסדר. נראה לי אני אשאר פה לנוח. אוקיי. מה שאת מעדיפה. עכשיו, זה הזמן שלך. בסדר. שמש, איי אותה ארץ, איפה אותה שמש. אומרים ישנה ארץ, עמודי השיב והשיב. תסיים את האוכל, הבאתי לך את הכינוח שאתה אוהב. לבן עם פטל? לבן עם פטל. אני אוהבת אחימה. אני אוהב להיות פה. גם אני אוהבת שאתה פה. טעים? זה מושלם. אמא, אולי אני אעבור לישון פה בלילות. אני פוחד בבית ילדים בלילה. מה זה השטויות האלה? מי שמע לישון עם ההורים? בשביל זה יש את בית הילדים.
אולי נבדוק את העניין הזה, תומר, אולי במקרה חריג הם יסכימו. אני לא מבין, את רוצה להיות מקרה חריג? לא, אבל אני לא גדלתי בבית ילדים. נכון, גדלת בעיר. נכון, ויצאתי דווקא לא רע בכלל. ואני אומר לך, בתור מישהו שגדל בבית ילדים, אין תחליף לדבר הזה. את יודעת כמה כיף היה לי עם כולם? איך את חושבת ירגיש ילד שלא יגור עם הקבוצה שלו? מרגיש ממש טוב. אופק, זה לא עובד ככה, אל תהיה מפונק. אני לא חושבת שזה פינוק לרצות לישון בבית שלך. הקיבוץ זה הבית שלו. ואופק, אם אתה שוב כל כך פוחד בלילה, תקרא לשומרת. כל הזמן עם התינוקות בפעוטון. טוב, הגיוני, הם תינוקות, אתה גדול כבר. נו, מה לקחת הפעם? שוקולד צימוקים. זה פשוט מדהים, אין אתה כישרון אמיתי. אתה לא רע בעצמך, חביבי. יש לנו פה נמלטת. שלום, אפי. ולאן את הולכת, גברתי הצעירה? ביתה, נמאס לי. אבל אפי, את לא יכולה לצאת מהקיבוץ ככה באמצע היום. הם כל פעם מתערבים בעניינים של כולם. גם אני יכולה לשאול אתכם שאלות? את מוזמנת? אז מה אתם עושים בכלל כל הזמן ביחד? כן. מה זאת אומרת? אנחנו חברים טובים. מאוד. כדאי לך. תאמיני לו, את לא תתחרתי. זה ממש משמח אותי שאת אוהבת את ההוגה, באמת. אז איפה הכרתם? פה בקיבוץ? בנגריה? כן, אנחנו בנינו ארון. ביחד. ומאז אנחנו חברים הכי טובים. ולאן תלכי? אני שונאת את המקום הזה, ואני לא רוצה להישאר פה עוד דקה. לקחו לי את כל הבגדים למחסון של כולם. גם את הפיג'מה שלי. ואני לא יכולה לישון בלעדיה. המשחקים שלי נהיו משחקייה, הספרים שלי ספרייה, ואמרו לי שהכל פה שייך לכולם, וכולם חברים אחד של השני. אני סתם מרגישה בחוץ. אפינקט, אני בטוח שאם תתני לנו זמן, כולם יאהבו אותך, ואת תרגישי חלק הרבה יותר מהר ממה שאת חושבת. איך אפשר שלא? את ילדה כזאת מיוחדת. תני לנו צ'אנס. לילה טוב, יובלי שלי. לילה טוב, אמא. לילה טוב, יולינקה, חלומות פז. תודה רבה. לילה טוב, מתוק שלי. בטוחה שאני לא יכולה לישון איתכם. לא הלילה. אבל אני מבטיחה לך שיהיה בסדר. אני כל הזמן שומרת עליך. לילה טוב. יולית, ראית אולי את הפיג'מה שלי? לא, אבל יש עוד מלא פיג'מות בסל. זו הייתה שלי. דווקא אחלה. אני לבשתי אותה אתמול. אפינקה, באנו להגיד לך לילה טוב. והכנו משהו קטן במיוחד בשבילך. הפיג'מה שלי. נכון, ותראי. עם השם שלי. של רקם. מותר? בשבילך כן, לפחות עד שתתרגלי. קיבלנו אישור מתחלת. לילה לילה מסתכלת הלבנה, מפרחים אשר נטו בגינה, והציצי היקינטון חלומות פז. לילה לילה מסתכלת הלבנה, ואומרת הלבנה לעננים, תנו טיפה ועוד טיפונת לגני.
לא מצליחה להירדם. אני כל הלילה מתגלגלת ימינה ושמאלה במחשבות עליך פה. תבא איתי הביתה. לא אכפת לי מכלום ומאף אחד. רונית, מה יש לך לומר להגנתך? להגנתי? אכן כן, את חטפת את הבן שלך מבית הילדים. הבן שלי, איך אני יכולה לחטוף אותו? סליחה, אני נורא מצטערת, אבל הורים צריכים לעבוד, להפריח את השממה. לא יכולים להיות עייפים כי הם מטפלים בילדים שלהם. מה זה הדבר הזה? אני מבינה הכל יפה מאוד, אבל אני גם מבינה מה זה אומר להיות אימא. ולהיות אימא זה אומר גם להיות ליד הבן שלך כשהוא מתעורר באמצע הלילה מחלום רע. האמת, אני עוד זוכר את עצמי קם באמצע הלילה בבית הילדים, עם פיפי במיטה. מישל, אף אחד לא מעוניין לשמוע על בעיות ההרטבה שלך כרגע. תומר, מה אתה אומר? אתה משלנו. דבר עם זוגתך ונסגור את העניין. לקיבוצים יש מקום של כבוד בהקמת המדינה שלנו. והחלום שלהם, גם אם הוא לא לגמרי עבד, וגם אם נעשו טעויות, הוא חלק ממי שאנחנו היום. הקיבוץ לא התאים לכל אחד, ובסופו של דבר, אופק והמשפחה שלו עזבו ועברו לעיר. אבל היה בקיבוץ גם ממש כיף. לילדים היה חופש שלא היה להם בשום מקום אחר. בילדים עירוניים שלא היה להם בית, מצאו שם משפחה חדשה. היום הקיבוצים השתנו. אין כבר לינה משותפת, וגם לא הכל משותף. לכל אחד יש את הדברים האישיים שלו, אבל זה עדיין מקום ממש מיוחד וכיף לגדול בו ולחיות בו. ויש דברים שלא השתנו בחיים, כמו הפחד של חיים מחפצי בהפרה. אולי בכל זאת? מה את אומרת?